שלום וברכה, מסכת ברכות, דף כ"ח עמוד א'. אנחנו נמצאים כעת בעיצומה של שיחה בין רבי אלעזר בן עזריה לבין אשתו, כשאשתו אומרת לו, למה אתה הולך לקחת את הנשיאות במקום רבן גמליאל שציער את רבי יהושע ולכן העם הוריד אותו מגדולתו? הרי גם אותך, רבי אלעזר בן עזריה, אומרת לו אשתו, יכולים להוריד, אל תלך להיות נשיא. אמר לה, להשתמש איניש יום אחדה בקסה דמוקרא, או למחר להתבר. בסדר, אם היום מישהו יביא לי כוס זכוכית יקרה, שאני אדע שמחר היא תישבר, אני לא אשתמש בה היום, אני אשתמש ביום אחד, ולמחר היא תישבר. להיות נשיא זה דבר גדול וראוי, ולכן אני אפילו אעשה את זה יום אחד, גם אם מחר יורידו אותי מגדולתי. אמרה לי, לית לך עיוורת, אמרה לו אשתו, אבל אין לך שערות לבנות. ראוי, אומר רשי, לזקן ודרשן, שיהיה לו שערות צעיבה. אומרת הגמרא, הו יומא ברטמני שרי שנה, ובסך הכל היה רבי אלעזר בן עזריה בן 18. התרחש לי ניסה ואהדרו לי טמני שרי דרי חיוורת, התרחש לו נס ונעשו לו 18 שורות לבנות של שערות לבנות. זאת אומרת, בראש הוא קם בבוקר וראה 18 שורות של שערות לבנות. היינו דקאמר רבי אלעזר בן עזריה במשנה המפורסמת בפרק ראשון, הרי אני כבן 70 שנה ולא בן, רק כבן, כי בסך הכל הוא היה בן 18. תנא, אותו היום סילקו לשומר הפתח וניתנה להם רשות התלמידים להיכנס. למה היה שומר בכלל בפתח? שהיה רבן גמליאל מכריז ואומר, כל תלמיד שאין תוכו כברו לא ייכנס לבית המדרש. אומרת הגמרא, רבן גמליאל אסר על מי שאין תוכו כברו להיכנס לבית המדרש. אבל מהרגע שסילקו את שומר הפתח, הו יומה התווספו כמה ספסלים. מיד שואלת הגמרא, נו, עכשיו שסילקו את השומר, כמה תלמידים נכנסו לבית המדרש? אמר רבי יוחנן, פליגי באבא יוסף בן דוסטאי ורבנן. אחד אמר, התווספו 400 ספסלים. ואחד אמר, 700 ספסלים. אומרת הגמרא, או 400 או 700. המוני תלמידים נכנסו לבית המדרש. הו וכחל שדע את הידי רבן גמליאל. חלשה דעתו, רשי אומר, חשש שמה יענש. אמר, דילמה חס ושלום, מנעתי תורה מישראל. אולי אני אשם בזה שבית המדרש היה כל כך קטן. אומרת הגמרא, איך זו לבחלמי? הראו לו בחלומו, חצווי חברי דמל ינקיטמה. הראו לו מלא קדים שמלאים באפר. הם אומנם נראים הרבה, אבל אין בהם שום תועלת. כך הראו לו מהשמיים. אבל אומרת הגמרא, ולא היא, זה לא שזאת הייתה האמת, ובאמת באותם תלמידים שהתווספו לבית המדרש, לא היה בהם טעם, אלא היי להיטוב הידעת היהודי אחזולי, הראו לו את זה רק כדי ליישב את דעתו. אבל באמת, כמו שנראה עוד רגע, התרבתה תורה בישראל. תנה. עדויות בו ביום נשנית. מסכת עדויות שהעיד רב זה והעיד תנא זה, זה באותו היום. וכל איך דאמרינן בו ביום, הו יומא, ובגמרא מופיע הרבה פעמים בו ביום, הכוונה היא לאותו יום שסילקו את שומר הפתח. ולא הייתה הלכה שהייתה תלויה בבית המדרש שלא פירשו, אומר רש"י, מרוב התלמידים נעשה חידוד ופלפול, והצליחו לברר את כל ההלכות. ואף, וזו אולי הגדולה של הסיפור הזה, ואף רבן גמליאל לא מנע עצמו מבית המדרש אפילו שעה אחת. הוא יושב ולומד תורה כיום רגיל. דתנן, איך אנחנו יודעים שהוא היה בבית המדרש באותו היום? דתנן, בו ביום, ובו ביום אנחנו יודעים שזה אותו היום שסולק רבן גמליאל ונכנס רבי אלעזר בן עזריה להיות נשיא, בא יהודה גר המוני לפניהם בבית המדרש. אמר להם, מה אני לבוא בקהל? האם מותר, אני גר המוני, האם מותר לי לבוא בקהל? אמר לו רבן גמליאל, אסור אתה לבוא בקהל. אמר לו רבי יהושע, מותר אתה לבוא בקהל. באותו היום יש עוד פעם ויכוח בין רבן גמליאל לבין רבי יהושע, והדיון ההלכתי ולימוד התורה נמשך. אמר לו רבן גמליאל, איך אתה אומר שמותר רבי יהושע, אבל הוא כבר נאמר, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם, כתוב במפורש. אמר לו רבי יהושע, וכי עמון ומואב במקומן הם יושבים, כבר עלה סנחריב מלך אשור ובלבל את כל האומות, שנאמר, ואסיר גבולות עמים, ועתודותיהם שוסיתי, והוריד כביר יושבים, ככה פסוק בספר ישעיהו. זאת אומרת, אנחנו רואים שנבוכדנצר בא ומבלבל את כל האומות, אסיר גבולות עמים, עתודותיהם שוסיתי, אין עמון ואין מואב כבר, ולכן הוא מותר לבוא בקהל. וכל דה פריש, מרוב הפריש, רוב העולם מותר לבוא בקהל. ולכן כנראה גם הגר המוני הזה הוא לא במקור מעמון שעליו התורה אמרה שלא יבוא בקהל.
אמר לו רבן גמליאל, ועלו כבר נאמר, ואחרי כן השיב את שבות בני עמון נאום השם, וכבר שבו. אמר לו רבן גמליאל, זה נכון שבלבל אותם, אבל את עמון הוא כבר השיב, אז אולי הוא אסור לבוא בקהל. אמר לו רבי ישוע, ועלו כבר נאמר, ושבתי את שבות עמי ישראל, ועדיין לא שבו. זאת אומרת, כיוון שאנחנו יודעים שלא כולם, לא כל העמים שבו למקומותיהם, לכן האיסור של עמון ומואב, אנחנו לא יודעים בדיוק מהם, כיוון שלא כל העמים עדיין הסתדרו במקומותיהם. לכן הוא מותר לבוא בקהל. מיד היתרו לבוא בקהל. ורבי ישוע הלכתית מקבלים את דבריו, והוא מותר לבוא בקהל. אמר רבן גמליאל, הואיל והכי הווה, איזיל ואפייסה לרבי ישוע. הדיון הלכה, יש כאלה שאומרים שזה בעקבות פסיקת ההלכה של בית המדרש, ויש כאלה שאומרים שבאופן כללי, כיוון שביישתי אותו וציירתי אותו, אלך ואפייס אותו. כמעט הלוויתי, חזינו לאשיית הדוויתי דמשחרה. הוא רואה את כותלי ביתו של רבי ישוע, אומר רשי, שהיו שחורות. אמר לי, מכותלי ביתך אתה, ניכר שפחמי אתה. זאת אומרת, רבן גמליאל אומר לו, כן, אני רואה שאתה פחמי, אתה עובד בפחם, ולכן כל הקירות שלך הם שחורים. אמר לי, אוי לו לדור שאתה פרנסו, שאי אתה יודע בצערן של תלמידי חכמים, במה הם מתפרנסים ובמה הם ניזונים. אתה נעלת את בית המדרש, ובעצם לא ידעת בכלל מה קורה עם אותם תלמידי חכמים מחוץ לבית המדרש. ואוי לו לדור, כך אומר לו מילים חריפות מאוד, שאתה פרנסו. אמר לו, נעניתי לך, מחולי. אני מבקש להתנצל בפניך, מחולי, לא אשגח בי. עשה בשביל כבוד אבא, פייס. אומר, אני לא מבקש בשבילי, אני מבקש בשביל כבוד אבא. בזה הוא מתפייס. אמרו, מה נעזיל? אז עכשיו רבי יושב ורבן גמליאל צריכים להודיע לבית המדרש שהם מתפייסים. מה נעזיל? בעצם אולי אפילו אפשר להחזיר את רבן גמליאל לנשיאותו, כמו שנראה עוד מעט. אומרת כמו, מי נעזיל ולילו לרבנן? מי יגיד לרבנן? אמר לו, הוא כובס, אנא אזיל נא. זאת אומרת, אמר לו אותו כובס, אני מוכן ללכת. שלח לו רבי יהושע אל בית מדרשה, מנדלו ישמדה, ילבש מדה, זה מתאים לכובס. מי שלובש בגדים, זאת אומרת, הרגיל ילבוש מעיל, ילבש מעיל. הרגיל אומר רש"י, להיות בנשיאותו, יהיה וימשיך בנשיאותו. ומנדלו עליו ישמדה, יאמר לי למנדלו ישמדה, אשלח מדח ואנה על בשי. זאת אומרת, ומי שלא לובש מדים, יכול להגיד למי שכבר לובש מדים, אתה אל תהיה נשיא. בקיצור, אומר רבי יהושע, רבן גמליאל ראוי לחזור לנשיאותו, ולא צריך להעביר אותו מנשיאותו, אפשר להחזיר אותו לתפקידו. אמר לו רבי עקיבא לרבנן, תרוקו גלי דלולייטו עבדי רבן גמליאל וליצרו לרבנן. אבל השמועה הזאת לא הגיעה לבית המדרש, או שהיא הגיעה ולא קיבלו אותה, כיוון שרבי עקיבא אומר, תסגרו את כל הדלתות שלא יצערו אותנו עבדי רבן גמליאל. אמר רבי יהושע, מוטב דאיקום ואיזיל אנא לגביו, אני רוצה ללכת אליהם ואני אבשר להם. אתה טרף הבבא, עומד על הכניסה ודופק וצועק. אמר לי, אמרו לי, מזה, אמר להו, זאת אומרת רבי יהושע אומר לתלמידי החכמים בבית המדרש, מזה בן מזה יזה, זאת אומרת מי שרגיל להזות, כהן בן כהן, הוא מזה מי חטאת, אומר רשי, ושאינו לא מזה ולא בן מזה, יאמר למזה בן מזה, מימיך מי מערה ואפריך אפר מקלה. יכול להיות שמי שלא כהן ולא בן כהן, יבוא לכהן ויגיד לו, האפר שלך לא שווה כלום. במילים פשוטות, מי שהיה נשיא, בן נשיא, ראוי מאוד להיות ולהמשיך בנשיאותו. בקיצור, רבי יהושע אומר להם שהנה, ראוי להחזיר את רבן גמליאל לנשיאותו. אמר לו רבי עקיבא, רבי יהושע, נתפייסת? כלום עשינו אלא בשביל כבודך. למחר אני ואתה נשקים לפתחו? זאת אומרת, אומר לו רבי עקיבא, אני לא מבין. הרי כל העניין הזה נעשה לכבודך. עכשיו אתה חוזר בך מכל העניין? מה, מחר אני ואתה נשקים לפתחו? יש כאלה שקוראים את זה בלשון חיובי. טוב, אם אתה נתפייסת ועשינו את זה בשבילך, אני ואתה נשקים לפתחו. עכשיו מתקסים עצה כיצד לעשות את זה. מה נכון לעשות? אמרי, היכי נעביד, נעברי. עכשיו אנחנו רוצים להחזיר את רבי אלעזר בן עזריה לתפקידו הקודם, לתמיד חכם פשוט בבית המדרש, אחרי שהפכנו אותו לנשיא. גמירי מעלים בקודש והם מורידים, אחרי שהעלינו אותו לנשיא, אי אפשר להוריד אותו. נדרוש מר חד השבתא או מר חד השבתא, עתי לכינוי, אבל אם נדרוש פעם אחת רבי אלעזר בן עזריה בשבת, ופעם רבן גמליאל, זה יביא לידי קנאה. זה עדיין אי אפשר להעמיד את רבי אלעזר בן עזריה באותה דרגה כמו רבן גמליאל. אלא לדרוש רבן גמליאל תלת השבתא. ורבי אלעזר בן עזריה, חד השבתא. רבן גמליאל ידרוש
כפי שהוא היה רגיל עד עכשיו, כמעט בכל השבתות, שלוש שבתות, ובשבת אחת ידרוש רבי אלעזר בן עזריה. דאמר, מה? שבת של מי הייתה? של רבי אלעזר בן עזריה. כשאנחנו שואלים שבת של מי, הכוונה היא מי היה, מי דרש באותה שבת, רבן גמליאל או רבי אלעזר בן עזריה. ואותו תלמיד אומרת הגמרא, רבי שמעון בן יוחאי, ואותו תלמיד שממנו התחיל כל הציור או צער שעשה רבן גמליאל לרבי יהושע בסיפור הזה, היה רבי שמעון בן יוחאי. אומרת הגמרא בשל מוספים כל היום, זוהי המשנה, ואומרת שמוסף אפשר להתפלל במשך כל היום. אמר רבי יוחנן, ונקרא פושע, אם הוא מאחר יותר משבע שעות, אולי מותר לו להתפלל, אבל הוא נקרא פושע. תנו רבנן, היו לפניו שתי תפילות, כמו שראינו כבר בדף הקודם. אחת של מנחה ואחת של מוסף. מתפלל של מנחה, ואחר כך מתפלל של מוסף. למה? שזאת תדירה וזו אינו תדירה. ואנחנו יודעים שתדיר ושאינו תדיר, התדיר קודם. רבי יהודה אומר, מתפלל של מוסף ואחר כך מתפלל של מנחה, שזו מצווה עוברת וזו מצווה שאינה עוברת. מנחה, כיוון שיש לה עוד הרבה זמן, אפשר לאחר אותה, ואת מוסף שעוד מעט עובר זמנה יקדים ויתפלל. אמר רבי יוחנן, הלכה מתפלל של מנחה ואחר כך מתפלל של מוסף. זאת אומרת, באמת קודם כל תדיר ואחר כך שאינו תדיר, למרות שהמוסף הולכת לעבור זמנה. רבי זעירא, כאבי חלש מגיר זה, כשכבר לא היה יכול ללמוד, היה חלש, אזיל ויתי ופיתחה דבי רבי נתן בר טובי. למה? אמר כי חלפי רבנן, אז אקום מקמיו ואקבל אגרה. אין לי כוח ללמוד, לפחות אני אשב על פתח בית המדרש של רבי נתן בר טובי, וכשיעברו שם תמידי חכמים, אני יעמוד בפניהם ויקבל שכר. נפק. עת רבי נתן בר טובי אמר לי, מן הלכה בי מדרש? אז שאל רבי זעירא את רבי נתן, כמו מי הלכה בבית המדרש? אמר לי, הכי אמר רבי יוחנן, אין הלכה כרבי יהודה. דאמר מתפלל אדם של מוסף, ואחר כך מתפלל של מנחה. כמו שאמרנו מקודם, שההלכה היא שקודם מנחה, ורק אחרי זה מוסף. אמר רבי יוחנן אמר לי, אין. תנא מיני 40 זימנין. זאת אומרת, הוא שאל אותו מי אמר את זה? אמר לו רבי יוחנן. שנה וחזר על זה 40 פעמים. רבי יוחנן אומר קודם מנחה ואחר כך מוסף. אמר לי, חדה היא לך או חדתי לך? זאת אומרת, היא אחת היא לך שלא למדת דבר משמו של רבי יוחנן, אומר רש"י, אלא זו בלבד ולכן אתה שמח בזה וחוזר על זה, או שהיית סבור שמישהו אחר אמר אותה ולכן אתה חוזר על זה. למה אתה חוזר 40 פעם? האם בגלל שהיא חדש לך דברי רבי יוחנן בכלל ולכן אתה שמח בהם, או שהיית בטוח שאת זה אמר מישהו אחר? אמר לי, חדתי לי משום דמספקה לי ברבי ישע בן לוי. זאת אומרת, אני הייתי בטוח שרבי ישע בן לוי אמר את זה, ועכשיו אני רואה שהיא שאמר אותה בעצם רבי יוחנן. אמר רבי ישע בן לוי, כל המתפלל תפילה של מוספין לאחר שבע שעות לרבי יהודה, עליו הכתוב אומר, נוגי, כן, נוגי ממועד אספתי, המשך הפסוק, ממך, אספתי ממך, היו מסעת עליה חרפה. מה זה נוגי ממועד אספתי עליה, ממך? היו, מים אשמדה, היי נוגי לישנה דה תבראו, אומרת הגמרא, כדמתר גם רבי יוסף, תבראתי על שונאי הון דבית ישראל, על דאחרו זמני מועדיה דבירושלים. למה נוגי? למה יש פה שבר? למה שונאים באים? כיוון שאנשים לא מקפידים על זמני תפילתם. אמר רבי אלעזר, כל המתפלל תפילה של שחרית לאחר ארבע שעות לרבי יהודה, עליו הכתוב אומר, נוגי ממועד אספתי ממך היו. מה אם אשמדי נוגי לישנה דצער ההוא? דכתיב, ודלפה נפשי מתוגה. נוגי זה כמו תוגה ויש בזה צער. רבי נחמן בר יצחק אמר מאחה, בתולותיה נוגות בצער גדול, והיא מר לה. רב אביה חלש, ולא עתה לפירקה דרבי יוסף. למחר כי עתה, באי הבאי אלינו חדה את העיר. רב אביה היה חלש, היה חולה, והוא לא הגיע לדרשתו של רבי יוסף. למחר כי עתה, באי אלינו חדה את העיר דרבי יוסף. עכשיו, הבאי היא שדאג לכבודו של רבי יוסף, והנה רב אביה לא הגיע לדרשתו, אז הוא דאג לכבודו של רבי יוסף, ושאל את רבי אביה, אמר לי, מתמה לא אתה אמר לפירקה, למה אתה לא בא לדבר תורה, לשיעור של רבי יוסף? אמר לי, דהה וחליש לי ביי ולא מציינה, כיוון שהייתי חלש מדי ולא יכולתי לבוא. אמר לי, עמי לא טעמת מדי ועתית, למה לא אכלת משהו כדי להתחזק ואז היית בא לדרשה? אמר לי, לא סבר למר להד הרבונה, דאם הרבונה, אסור לו לאדם שיתאום כלום קודם שיתפלל תפילת המוספין? רבונה דרש שאסור לאכול לפני תפילת מוסף. אני הייתי לפני תפילת מוסף, כמו, והדרשה היא לפני תפילת מוסף, ולכן לא יכולתי לבוא. אמר לי, איבא אליי למר לצלוי היצלות הדמוספין ביחיד ולתעומידי ולמיתי. היה עדיף שתתפלל מוסף ביחיד, תאכל, תתחזק ואז תבוא לדרשה, למרות שאתה מתפלל מוסף ביחיד.
אמר לה, ולא סבר לה, אמר לה, הדה אמר רבי יוחנן, אסור לו לאדם שיקדים תפילתו לתפילת הציבור, אבל אמר לו, אני חשבתי שאסור, כיוון שאסור לי להקדים את תפילתי ביחיד לפני הציבור. אמר לה, להבעית מרה לה, אמר רבי אבא, בציבור שנו. אם האדם נמצא בתוך בית כנסת, לא יתפלל ביחיד, כשהציבור עוד לא יתפללו. אבל אם הוא נמצא בביתו, שיתפלל. אומרת הגמרא, דאקר ביושב בן לוי. ולהייתי לך את הסליחה, לא כרב הונה, ולא כרבשה בן לוי. כרבון עד האמרן, שאסור לו לאדם לטעום לפני תפילת המוספין, משמע שכן מותר, ואילו כרבשה בן לוי, דאמר רבשה בן לוי, כיוון שהגיע זמן תפילת המנחה, אסור לו לאדם שיתאום כלום קודם שיתפלל תפילת המנחה. ואנחנו אומרים כאן, הלכה לא כרבונה ולא כרבשה בן לוי, כך הליבה עד הגמרא כאן, שמותר לאכול גם לפני מוסף וגם לפני מנחה. אומרת המשנה, רבי נחוניה בן הקנה היה מתפלל בכניסתו לבית המדרש, וביציאתו תפילה קצרה. אמרו לו, מה מקום לתפילה זו? אומר רשי, מה מקום, כלומר, מה טיבה? מה המקום של התפילה? הכוונה היא, מה טיב התפילה הזאת? מה עניינה של התפילה הזאת? אמר להם, בכניסתי אני מתפלל שלא יירא דבר תקלה על ידי. כיוון שאני הולך כאן ללמוד גם דברי הלכה, וגם בתורה בכלל, שלא יתהיה תקלה על ידי. וביציאתי אני נותן הודעה על חלקי. תנו רבנן, בכניסתו מה הוא אומר? יהי רצון מלפניך השם אלוהי, שלא יירא דבר תקלה על ידי, ולא יקשל בדבר הלכה, וישמחו בי חבריי. ולא אומר על תמי טהור, ולא על טהור תמי, ולא יקשלו חבריי בדבר הלכה, ואשמח בהם. ביציאתו מה הוא אומר, מודה אני לפניך השם אלוהי, ששמת חלקי מיושבי בית המדרש, ולא שמת חלקי מיושבי קרנות, שאני משכים והם משכימים. אני משכים לדברי תורה, והם משכים לדברים בטלים. אני עמל והם עמלים, אני עמל לא מקבל שכר, והם עמלים ואינם מקבלים שכר. אני רץ והם רצים, אני רץ לחיי העולם הבא, והם רצים לבאר שחת. אפשר להגיד שהתפילה בכניסתו עוסקת בחיבור ובאחדות שאמורה להיות בתוך בית המדרש, שהם לא יענשו על ידי כי הם ישמחו שאני טועה וגם לא להפך, ואילו ביציאה הוא מודה על חלקו על החוסר חיבור וחוסר האחדות שיש בין יושבי הקרנות לבין יושבי בית המדרש. תנו רבנן, כשחלה רבי אליעזר נכנסו תלמידיו לבקרו, אמרו לו רבינו, למדנו אורחות חיים, ונזכה בהם לחיי עולם הבא, תגיד לנו דברים שיזכו אותנו לחיי עולם הבא. אמר להם, נזהרו בכבוד חבריכם, וזה גם הקשר לתפילת בית המדרש, ומנעו בניכם מן ההיגיון. כן, אומר רשי, לא תרגילו במקרא יותר מדי, משום דמשה, אם הם ילדו כל היום רק מקרא, רק תנך, לא ידעו, לא שס ולא פוסקים. ולשון אחרת אומר רשי, שיחת הילדים, ההיגיון, הכוונה היא לשיחת הילדים, שלא יתרגלו בזה יותר מדי. והושיבו בברכת תלמידי חכמים. וכשאתם מתפללים, דעו לפני מי אתם עומדים. אומר רשי, כדי שיתפללו ביראה ובכוונה. ובשביל כך תזכו לחיי העולם הבא. וכשחלה רבן יוחנן בן זכאי, נכנסו לו תלמידיו לבקרו. כיוון שראה אותם התחיל לבכות, אמרו לו תלמידיו, נר ישראל, עמוד הימיני, פטיש החזק, מפני מה אתה בוכה? רשי כאן מסביר בצורה מעניינת מה זה עמוד הימיני. אומר רשי, שני עמודים העמיד שלמה באולם, שם הימני יכין ושם השמאלי בועז. אז למה קראו לו דווקא עמוד הימיני? כיוון שהוא העמוד החשוב. פטיש החזק, המפוצץ סלה. אמר להם, אילו לפני, מפני מה אתה בוכה? שאלו אותו, אתה בוכה? אם אתה בוכה, מה אנחנו נגיד? אמר להם, אילו מלך בשר ודם היו, אילו, כן, לפני מלך בשר ודם היו מולכין אותי, שהיום כאן הוא מחר בקבר, שאם כועס עלה, אין כעסו, כעס עולם, ואם עושרן אין איסורו, איסור עולם, ואם הם יתן אין מיטתו, מיטת עולם, ואני יכול לפייסו בדברים ולשחדו בממון, אף על פי כן הייתי בוכה. אם הייתי הולך לפני מלך בשר ודם לדין גדול, בוודאי שהייתי בוכה ומתרגש. עכשיו שמוליכים אותי לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא חי וקיים לעולם ולעולמי עולמים, שאם כועס עליי כעסו כעס עולם, ואם עושרני איסורו איסור עולם, ואם ימיתני מיתתו מיתת עולם, ואיני יכול לפייסו בדברים ולא לשחדו בממון, ולא עוד אלא שיש לפניי שני דרכים, אחת של גן עדן ואחת של גיהנום, ואיני יודע באיזה מוליכים אותי ולא אבכה. אני גם הולך לפני מלך מלכי המלכים שכל דבריו נצחיים, וגם יש לפני שתי דרכים, או גן עדן או גיהנום, ואיני יודע לאן מוליכים אותי. אמרו לו רבינו, ברכנו, לפחות תברך אותנו לפני שאתה נפטר. אמר להם, יהי רצון שתהיה מורה שמיים עליכם כמורה בשר ודם. אחרי שהוא אמר להם את כל ההבדלים בין מלך בשר ודם לבין מלכות שמיים, פה הוא אומר להם, יהיה מורה שמיים כמורה בשר ודם. אמרו לו תלמידיו, עד כאן? זה מה שאתה אומר לנו? כך זה צריך להיראות, מורה שמיים כמו מורה בשר ודם? אמר להם, ולוואי. הלוואי שנגיע למורה שמיים כמו שאנחנו מפחדים מבני אדם. תדעו, כשאדם עובר עבירה אומר שלא יראני אדם.
זה ככה מקובלנו, שכשאדם עובר עבירה הוא מסתכל שאף אחד לא מסתכל עליו, אבל זה שהקדוש ברוך הוא מסתכל עליו, זה לפעמים פחות מאיים. בשעת פטירתו אמר להם, פנו כלים מפני הטומאה, זאת אומרת, כדי, אני יודע שאני הולך למות, אז תפנו מהר את כל הכלים שלא יתאמו בטומאת מת, והכינו כיסא לחזקיהו מלך יהודה שבא. הוא בא ללוות אותי לחיי עולם הבא, תפנו לו ותעמידו לו כיסא. אומרת המשנה, רבן גמליאל אומר, בכל יום ויום מתפלל אדם 18, ברכות מלאות כל 18 הברכות. רבי יהושע אומר, מעין 18 לא מלא, אלא בקיצור מעין 18. רבי עקיבא אומר, אם שגורה תפילתו בפיו והוא יודע להתפלל אותה, יתפלל 18. ואם לאו, מעין 18. רבי אליעזר אומר, העושה תפילתו קבע, אין תפילתו תחנונים, הגמרא תעסוק, מה זה קבע. רבי יהושע אומר, ההולך במקום סכנה, מתפלל תפילה קצרה ואומר, איזה תפילה קצרה? הושע השם את עמך את ישראל, את שארית ישראל בכל פרשת העיבור, גם את זה תסביר הגמרא, יהיו צורכיהם לפניך, ברוך אתה השם, שומע תפילה. היה רוכב על החמור, ירד והתפלל, כיוון שהחמור כל הזמן זז ומשנה כיוון, צריך לרדת מהחמור ולהתפלל לכיוון ירושלים. ואם אינו יכול לרד, יחזיר את פניו, לפחות יסובב את פניו. ואם אינו יכול להחזיר את פניו, יכוון את ליבו כנגד בית קודשי הקודשים. היה מהלך בספינה או באסדה, ששם לא משנה לנו מכוון, כל הזמן הספינה זזה, אומרת הגמרא, או שהוא לא יודע לאן לכוון, יכוון ליבו כנגד בית קודשי הקודשים. אומרת כבר, הנה י' ח' כנגד מי? למה תקנו דווקא 18 ברכות בתפילת 18? אמר רבי הלל ברידה רבי שמעון בר נחמני, כנגד י' ח' הזכרות, זאת אומרת י' ח' הזכור של שם השם, שאמר דוד, בהבו להשם בני אלים. תהילים כפתת, יש שם 18 פעמים השם, שם השם. ולכן גם תקנו בתפילת 18 את 18 הברכות בדווקא כנגד ההזכרות הללו. רבי יוסף אמר, כנגד יוחלת ההזכרות שבקריאת שמה. גם בקריאת שמה יש יוחלת ההזכרות ותקנו את זה כנגד זה, ולא כנגד פרק כפתת בתהילים. אמר רבי תנחום, אמר רבי ישב מלוי, כנגד 18 חוליות שבשדרה. כך לשיטתו. ואמר רבי תנחום, אמר רבי ישב מלוי, המתפלל צריך שיכרע, עד שיתפקקו כל חוליות שבשדרה. כשהוא קורע במקומות שבהם צריך לקרוע, צריך שכל החוליות שבשדרה יתפוקקו, שיראו הפקקים, אומר רש"י, שיראו את השדרה שלו בצורה מלאה. ולאמר, עד כדי שיראה איסר כנגד ליבו. זאת אומרת שהגוף שלו יתכמת כל כך כנגד ליבו, שיהיה אפשר לשים איסר כרוחב איסר בשר. זאת אומרת שיהיה אפשר לשים שם איסר, והוא כאילו יעמוד שם על ידי הכימות שליד הלב. אומרת הגמרא, רבי חנינא אמר, כיוון שנענע, ראשו שוב אינו צריך. הוא לא צריך לכרוע כל כך, הוא צריך לנענע את ראשו, שיהיה ברור שהוא משתחווה. אמר רבא, והוא דמצער נפשי. מה הכוונה? לסתם לנענע את הראש, זה לא נראה כל כך השתחוואה. אז מה כן? אומר רש"י, שהוא ניכר שחפץ לכרוע, אלא שהוא מצטער. הוא לא יכול לכרוע עד הסוף, אבל לפחות נראה וניכר שהוא רוצה להשתחוות. אומרת הגמרא, אמר רבא, והוא דמצער נפשי. הוא מיך זה כמן דקרה, לפחות הוא נראה כמי שקורע. הנתמן אסרי, 19 אבי, אני אומרת הגמרא, זה לא 18, זה 19 ברכות. אמר לרבי לוי, ברכת הצדוקים ביבנה תקנוה. זאת אומרת, תקנו אותה ביבנה לאחר התקנה הראשית של 18 הברכות. כנגד מי תקנוה? אמר רבי לוי לרבי הלל ברידה רבי שמעון בנחמני, אם אתה אומר שזה כנגד פרק כפתת, אבל שם יש רק 18 הזכרות, מה תעשה עם הברכה ה-19? אומרת הגמרא, אל הכבוד עירים. גם אל זאת הזכרה, וכיוון שכך, זה נחשב לברכה ה-19. לרב יוסף, מה יעשה רב יוסף? הרי הוא אמר כנגד קריאת שמה, 18 הזכרות של שם השם בקריאת שמה. אומרת הגמרא, כנגד אחד שבקריאת שמה, גם אחד, זה סוג של הזכרה שהוא מאוחד בכל השמיים והארץ. אומרת הגמרא, לרבי תנחום, אמר רבי שמעון בן לוי, שהוא אמר כנגד חוליות שבשדרה, כנגד חוליה קטנה שבשדרה, יש בסוף השדרה חוליה קטנה שהיא החוליה 19, ולכן גם לשיטתו יש מקור ל-19 הברכות. עד כאן.